עכשיו, בדיגיטל של 103 FM. מהנדסים בנייה. הפודקאסט הנכנס לעובי הקורה של ענף הבנייה. בהגשת אהוד לוי. שלום לכולם, אנחנו בעוד פרק של מהנדסים בנייה. אני אהוד לוי, סמנכ"ל השיווק והפיתוח העסקי של קבוצת א' צדיק. היום אנחנו נדבר על מינור. אנחנו בשנים האחרונות יצא לנו באלף צדיק לקחת חלק בכמות הולכת וגדלה של פרויקטי מנהור, ממנהרות בכביש 6, הקו האדום, הגירה שאובה, פרויקטים של משרד הביטחון ועוד. אם פעם מנהרות היו משמשות למחיה, אז היום משתמשים במנהרות לתחבורה, העברה של תשתיות חיוניות ועוד הרבה דברים יפים ונפלאים, כמו למשל פרויקט מנהרות הגבורה בירושלים, שמחזיר מסורת עתיקה. כמו כל נושא, גם בתחום המנהור, עולם ומלואו, שלרובנו פחות מוכר. אז כדי להדליק את האור בקצה המנהרה, הזמנתי את המהנדס ארנון רוזן, שהוא חלוץ בתכנון המנהרות בארץ, ובעלים של משרד א' רוזן הנדסה. אז שלום ארנון. שלום ותודה על ההיכרות. אז ככה, תן לנו ככה כמה מילים לגביך. כמה אחורה אנחנו הולכים? אני עוסק במנהרות מזה כ-50 שנה. המנהרות האזרחיות הראשונות שלי היו לפני כ-30 שנה. זה היה למנהרות לגוש עציון. היום, לאחרונה עשו את המנהרות השניות לגוש עציון. ומאז אני עסוק בתחום הזה, ועושה החל מירושלים, מנהרות בגין, עמק הארזים, הר הצופים וכך הלאה. כלה במנהרות הכרמל ועוד. וישנם גם מנהרות לא לתעבורה. יש מנהרות לחברת חשמל, למשל מתחת לאיילון. יש מנהרות לאחסון דלק. יש הרבה מאוד סוגי מנהרות בארץ, והם הולכים ורבים. אז כל מנהרה היא בעצם סוג של עולם בפני עצמו. אמת. אז קח אותנו ככה, קודם כל, איזה סוגים של מנהרות, של בניית מנהרות יש, ולמה יכול לשמש כל דבר? אז יש לו בו שני דברים חשובים. א', איזה סוג מנהרות, וב', באיזה תווך. כי מנהרות בחול ומנהרות בסלע לא דומות זו לזו מבחינת הקשיים. עכשיו, המנהרות בארץ משמשות בדרך כלל או להולכה של חשמל, מים, ביוב, ניקוז וכך הלאה, או להולכה של תחבורה, רכבות תחתיות ומכוניות, אבל גם לאחסון וגם אפילו לייצור חשמל. לאחרונה, לפני כשנה, הוכן אתר שמייצר חשמל על ידי הפלת מים בפיר אנכי בעומק 500 מטר בגלבוע. הגירה שאובה. הגירה שאובה. אז אם אנחנו הולכים לסוג הזה של המנהרה, יש לנו מנהרה שזה בעצם חפירה, יש מנהרות של cut and cover, יש מנהרות TBM, יש מנהרות שאם רוצים להעביר אותם מתחת לתווך של מים, אז יוצקים ואז מטביעים אותם. אם ניקח את הגירה שאובה, איזה סוג של חפירה זאת? בהגירה שאובה היו 3 רכיבים. רכיב אחד היה פיר אנכי, שעשו אותו, אפשר לעשות אותו או מלמטה למעלה או מלמעלה למטה, כלומר יש פיר שוקע או פיר מטפס. ישנם מנהרות ההולכה של המים, שמנהרות קטנות יחסית כמו צינור בעצם, וישנם גם אולמות של הטורבינות ושל כל הדברים. זה 3 בעיות שונות. כן, על הבעיות של האזור של הטורבינות, קצת יצא לי לראות את מאגרי המים שהיו שם. אנחנו לקחנו בזה חלק בתחום של האיתום של המנהרות בהזרקה. אבל אם צריך להסביר קצת מה ההבדל בין cut and cover, מה ההבדל בין זה לבין excavation, לבין TBM שאנחנו מכירים מהקו האדום שנבנה, מה מייחד או מתי תבחר באחד או אחר? המנהרות ב-cut and cover, חפירה וכיסוי, הן הכי זולות והכי פשוטות, בתנאי שהן לא מתבטאות בתווך שהוא מלא כבר בתשתיות. כי ברגע שיש תשתיות, צריכים להזיז אותם קודם, כל נושא הניתוח הכלכלי משתנה. אז לכן בתל אביב, בהרבה מאוד מקומות, נאלצים לעשות מנהרות בעומק רדוד, כדי לעבור מתחת לצנרת הקיימת. המנהרות שעושים מלמטה כבר אי אפשר ב-cut and cover, ועושים אותם או עם באמת TBM קטן, או בדחיקת צינורות, אם הם דברים קטנים, או בשיטה הרבה יותר מורכבת שנקראת NATM, השיטה האוספת החדשה, שבה אפשר לעשות מנהרות הרבה יותר גדולות, כי ה-TBM יש לו מגבלת גודל מסוים, זה מנהרה עגולה שלא יותר מה-15 מטר היום בעולם. ובפרויקטים שמתוכננים כרגע בישראל,
לנו בעיקר באזור, יש הרבה אזורים צפופים. מה אנחנו מסתכלים קדימה? איזה סוגים של מנהרות אנחנו אמורים לצפות פה? האם יש תקינה בכלל לעולם הזה של המנהרות? יש היום תקינה ישראלית, קרוב ל-15 תקנים ישראלים שונים שנכתבו בשנים האחרונות, רובם ככולם מתבססים על תקנים זרים, אירופאים ואמריקאים. התקנים האלה סוגרים את כל הנושאים, החל מהקריאה, בטיחות, חישובים, חומרים וכך הלאה וכך הלאה. סט שלם של תוכניות שבמכון התקנים הוכנו על ידי צוות של אנשים. זה אחד הדברים שנוספו לאחרונה לתקן, זה הנושא של השימוש בסיבי פלדה. כן, זה לא היה עד אז, עד לא מזמן, ומעניין לדעת למה, כי יש לזה יתרונות רבים מאוד מבחינת השמירה על זה וההגנה מפני אש של זה, אבל של המבנה, אבל עדיין עד לפני כמה זמן התימוך המועדף היה ברשתות פלדה, ועכשיו זה נכנס. איך זה קרה? התקן הישראלי הישן תוכנן למבנים, ובמבנים מקובל השימוש, או מחייב השימוש ברשתות זיון, רשתות פלדה. ברגע שהתחילו במנהרות, הסתבר שאפשר להקל ולשפר את היציבות גם על ידי שימוש בבטון מותז עם סיבי פלדה. בטון מותז הוא לא בטון יצוק, זה בטון שיורים אותו בלחץ אוויר על הקיר, וכשהוא נדבק לסלע, הוא נדבק כבר עם סיבי פלדה שבתוכו. זאת אומרת, מזריקים גם את זיון הפלדה, ולא צריכים לעמוד שם ולהניח אותו. זה קיים בתקנים אירופאיים, ברגע שאימצנו את התקנים האלה, הכנסנו אותם לשימוש. אוקיי, ואנחנו סביב כל נושא של מנהור, היות ואנחנו נכנסים לתוך הקרקע, אנחנו מכירים שהיו מקרים כאלה ואחרים, גם בארץ, גם בעולם, שבעצם הקרקע נפערת, נוצר איזשהו בולען, בטח אם אנחנו בסביבה עירונית, אבל לא רק. אז אולי קצת נוסיף לגבי הנושא הזה, איך מתכננים את המנהרה, איך מסתכלים על הסביבה, כדי למנוע סוג כזה של בולענים. אוקיי, ישנם שני תקנים ישראלים שעוסקים בגיאולוגיה של מנהרות. תקן אחד בגיאולוגיה לפני הביצוע, איזה מידע, איזה מודיעין הנדסי צריכים להשיג כדי שהביצוע יהיה בלי תקלות או עם מעט מאוד תקלות, ותקן אחר של גיאולוגיה בזמן הביצוע, שבו כותבים בדיוק דרך מה עברו, כדי שאם מופיעות בעיות תחזוקה אחרי כמה שנים, יודעים למה הם הופיעו, מה היה הסלע שמוסתר עכשיו על ידי הבטון. אז ברגע שעושים את הקידוחי גישוש, מקבלים תמונה ראשונית טובה של הקרקע, אפשר אז לדעת האם יש סיכונים מבולענים או אין סיכונים. אנחנו קוראים מבולענים, נתכוון במקרה זה תופעות גם של חללים קרסטיים בסלע, וברגע שיודעים, המתכנן חייב לקחת בחשבון כמה סוגי תימוך, תימוך לסלע טוב יותר, תימוך לסלע גרוע יותר, ותימוך לקטע שיש בו בולענים, ומה לעשות אז כדי להתגבר עליהם. אז אם נכנסנו קצת לנושא של גיאולוגיה, אנחנו במדינה שהגיאולוגיה בה מאוד מאוד משתנה מצפון לדרום. אתה צוחק, כי אני בטוח שזה חלק מהאתגרים בכל נקודה ונקודה. אז אני אשמח ככה אנקדוטות מהצפון, המרכז, הרי ירושלים, קצת מהדרום, למה צריך לשים לב בכל אחד מהאזורים האלה? קודם כל, צריכים להבדיל בין מנהרות באזור החוף, ששם אנחנו נמצאים בחול וחרסית, ולא פעם תחת מי תהום, זה הרבה יותר מסובך וזה מגביל את חלק מהשיטות, ולמנהרות באזור הררי. למזלנו, במרבית האזורים הרריים בארץ הסלע הוא טוב יחסית, קרטון, גיר, דולומית וכך הלאה, אבל יש גם אזורים בעייתיים, לדוגמה, לאורך שבר הירדן יש אזורים שבהם הגיאולוגיה הושפעה במיליוני שנה של עבר טקטוני, ואז יש בסלע לא מעט תופעות, הן מסוכנות או בעייתיות, והגיאולוג צריך לנסות ולחזות אותם, לבדוק אותם ולאתר אותם ולעתרות מפניהם. דיברנו אתה ואני קצת קודם, ויש שני פרויקטים של הגירה שאובה, שאחד נבנה, אחד בתהליך, וסיפרתי לה על ההבדלים בגיאולוגיה בין כל אחד מהם. ואני חושב שזו אנקדוטה מאוד מעניינת לגעת בה, ואולי לספר למאזינים,
כדי להראות על ההבדלים, כי סך הכל הפרויקט ההנדסי הוא אותו דבר, אבל ההתייחסות לקרקע היא אחרת לגמרי. אמת. בגיאולוגיה בגלבוע, הסלע היה הרבה יותר נוח לביצוע, בלי הפתעות חריגות, ואז כל התכנון והביצוע היו יותר פשוטים ויותר קלים למימוש. לעומת זה, באתר השני, אתר כוכב הירדן, מישהו הכיר את זה פעם בתור כוכב הרוחות, אבל כוכב הירדן זה נקרא היום, שם היו תופעות טקטוניות קשות מאוד, אושרו בקרקע מאמצים על ידי כל התנועות של הירדן, רעידות אדמה וכך הלאה שהיו בהיסטוריה, ואז הסלע היה סלע שהכיל בעיות שהיו קשות לפתרון. לדוגמה, אם במנהרה מסוימת רצו תמיכות של כ-90 טון עוגנים, הם הגיעו אחר כך ל-120-150 טון, והיו צריכים להוסיף תימוכים נוספים שלא כולם נחזו מלכתחילה. הגיאולוגיה הייתה הרבה יותר מורכבת, וכל ההבדל בין שני אתרים זה אולי 20-30 קילומטר. טוב, אז נגענו קצת במנהור בצפון, שראינו שגם שם יש שינוי במרחק של 20-30 קילומטר באופן של הקריאה. בוא נלך לאזור ירושלים, מנהרות שנבנו לא מזמן, קו 16. מה היה מעניין שם בקריאה הזאת? מנהרות בירושלים עבדנו עד היום בשלוש שיטות שונות. למשל, במנהרת הר הצופים, שזה סלע רך, עבדו עם מכונת חיתוך, באנגלית זה נקרא בום קאטר, זה מכונה או קרסומת, מכונה שמחרסמת את הסלע. לעומת זה בכביש 16, שנפתח לאחרונה, יש סלע הרבה יותר קשה, והקבלן עבד חלק מהדרך בקידוח ופיצוץ מבוקר, זאת אומרת הוא מפוצץ, אבל בכמויות קטנות, בשלבי זמן מחושבים, כדי שהרטט תהיה מועט, או עם פטיש שבירה, שאנשים מכירים אותו מכבישים, אבל הוא משמש גם לזהו. והתופעות הציבוריות הן היו שונות, כי בקידוח ופיצוץ ידעו שפעם ביום שומעים בום וזהו, לעומת זה בפטיש שבירה כל היום שמעו רעש של דפיקות, וזה יפריע מאוד מאוד לציבור שקרוב למנהרה. מתי מחליטים, אוקיי, כאן היה הפרעה לציבור, אבל למה מראש החליטו ללכת על סוג כזה של חפירה? מפני שזה מקובל באירופה, הקבלן הישראלי שם עבד עם קבלן איטלקי, והוא הביא שיטה של מיטב ידיעתו הייתה מקובלת, הוא לא חשב, הוא לא ציפה לתגובה כזאת. שזה מעניין שאתה אומר את זה, כי הבנתי שלאט לאט עוד חברות נכנסות לתחום של תכנון, והם משתפים פעולה עם חברות זרות, שמביאות את התכנונים כפי שהם מכירים באירופה, אבל אירופה קצת שונה מאיתנו, גם בכוח העבודה, גם בתשתיות, גם בצורת החשיבה. איך זה משפיע על הענף? זה משפיע ועוד איך. אנחנו ראינו בארץ קבלנים בהחלט שונים, למשל מנהרות גוש עציון היה קבלן פולני בבקעה, מנהרת בגין היה קבלן איטלקי, במקום אחר היה קבלן סיני, כל אחד, במנהרות הכרמל, הסינים עבדו בשיטה מודרנית, 6 פועלים, 2 קדחו, 2 ישבו וישנו סיגריות בלי, ו2 ישנו, אחרי שעה הם התחלפו, בלי ציוד מודרני בכלל. אותו קבלן אגב, אחרי שכתבנו במנהרות לעכו כרמל, כבר הביא ציוד מודרני, זאת אומרת, אתה רואה פה שקבלנים זרים, מביאים את הידע ואת ההרגלים שלהם, ולא תמיד זה מתאים לידע ולהרגלים בארץ. אבל זה מעשיר את הידע בארץ, כי סך הכל הידע שלנו מאוד צעיר בנושא הזה. זה מעשיר בהחלט, אבל אתה צריך לדעת גם מה הרגישויות. יכול להיות לפעמים ששכונה מקומית בארץ לא מוכנה לשמוע כל השבוע פתאום רעש קבוע. באירופה יודעים שאחרי חודש זה עובר, כי המנהרה זזה הלאה. בארץ החודש הזה גרם להרבה אנשים לפנות לעירייה, שזה בעיה אחרת. ועוד משהו מבחינה תכנונית, או מבחינת הבנת הקרקע אצלנו. החברות האלה שמגיעות, יש להם מספיק את הידע, בשביל להבין את הפערים האלה שקיימים בין הפועלים פה, התשתיות פה, הקרקע פה, לבין מה שהם מכירים שם, או שהם זורקים איזשהו תכנון ותסתדר? אנחנו א' מראים להם את התקנים הישראלים, שחלקם אגב נובעים מאירופה, ב' יש סגל מקומי, גיאולוג או מהנדס שעוזר להם, או שבודק אותם שהם לא יגזימו בדברים שעלולים לגרום לאיזו תגובה. בסך הכל, אחרי שהם מתרגלים, זה מסתדר. טוב, אז זה גם חשוב שאנחנו מאמצים תקינה ושיטות מחול, כי אחרת יש לנו טנדנסי לאלתר כל מיני רעיונות, לא תמיד זה עובד טוב. הנה, כל שיטות האיתום, למשל עם יריות, אומצה תקן שוויצי.
כל השיטה של סיבי פלדה לבטון הומצא בתקנים האירופאים. זאת אומרת, אנחנו בהחלט מאמצים. כל תקן הבטיחות במנהרות, שהוא שונה לחלוטין מבטיחות בבנייה, אומץ מהתקן הבריטי. כך שאנחנו בהחלט כל הזמן מביטים לחוץ לארץ ולומדים מה אפשר לעשות ומה אי אפשר. מה מיוחד בתקן של הבטיחות, אם כבר נגענו בנקודה הזאת? מה הבשורה? אתה עובד הרבה עם חומר נפץ, ואתה צריך לדעת איך להכין את זה מראש, איך להזהיר מראש, איך לסלק את האנשים שלא יעמדו. ב' יש בעיה קשה מאוד של עברור, אתה חייב לוודא שהעברור יהיה כזה שיסלק את כל הגזים הרעילים החוצה. אני מתכוון גזים של מכוניות, דיזלים וכך הלאה. אתה יודע מה? עצם העובדה שאסור להכניס רכב בנזין למנהרות בזמן ביצוע, רק רכב דיזל, זה תקן זר שאומץ ונקבע בארץ כמחייב. כי אחרת הרבה אנשים נכנסים ברכב בנזין. לא, זה אסור. אז יש פה הקפדה ויש ועדה שכל הזמן עוקבת אחרי זה, ועדה של איגוד המהנדסים ומכון התקנים, וכשצריך לעדכן, מעדכנים. נהדר, אז יצאנו לדבר ככה על כמה סוגים של מנהרות בינתיים, גם על הקו האדום, שזה שם TBM וקאטן קאבר, יצאנו לדבר על הגירה שאובה, שזה לתחום אחר, לתחום של מים, מנהרות ירושלים, שזה כלי רכב, ובתל אביב, גם מתחת לאיילון יש מנהרות, שתפקידם הוא תפקיד אחר, שזה יותר תשתיות. מה מיוחד במנהרות האלה? כל העבודה היא הייתה עבודה על קטע קצר של TBM למשל, שיכול גם לעבוד תחת למים, חייב להיות מעל 4-5 קילומטר, אחרת העלות פר מטר היא לא כלכלית. פה מדובר על מנהרה קצרה מאוד מצד אחד של האיילון, צד שני, ועדיין צריך לעבוד מתחת למים. לכן עבדו בשיטת אוויר דחוס, compressed air. יצרו מצב שהעובדים בתוך המנהרה עומדים בתא שבו יש לחץ אוויר גבוה, שמאזן את לחץ המים, הם קוראים וזהו, אבל כשהם באים לצאת החוצה, הם חייבים לעבור דרך מעבר דלתיים, נכנסים, מורידים את המעבר, את הלחץ בהדרגה עד ללחץ אטמוספרי, וזה בהדרגה רפואית, כמו צוללנים, ואז יוצאים החוצה. השיטה הזאת היא שיטה שמקובלת באירופה לכל המעבר של הרכבות תחתיות תחת לנהרות, הומצא בארץ פעמיים, מתחת לאיילון. טוב, בוא נחזור רגע לנושא ה-TBM, כי TBM הוא תחום מאוד מאוד רחב, אז בוא נסביר קודם כל מה זה סוג של מנהור עם TBM, ואז איזה מערכות יש שתומכות את ה-TBM הוא למעשה כאילו בית חרושת נע, מכונה ענקית שאורכה 10 מטר, והיא בעצם גם חופרת וגם מדפנת בו זמנית, כך שכשה-TBM עובר, מאחורה כבר המנהרה גמורה מבחינת המבנה, לאו דווקא לא מערכות החשמל, העברור והכל, אבל המבנה גמור. TBM כזה למנהרות עולה מיליונים רבים של יורו, למשל TBM למנהרות של הקו האדום, או הקו הירוק, יכול לעלות 10-15 מיליון יורו, תכפילו את זה ב4, לעומת הטרקטורים, שכל הקבלנים רגילים, שהם מאות אלפי דולרים וזה הכל. לכן ה-TBM מחייב ניתוח כלכלי טוב, כדי לוודא אם הוא כלכלי או לא. ה-TBM גם מחייב תכנון שונה לחלוטין של תימוך, אין פה את התמיכות פלדה הרגילות, אלא יש בית חרושת שמייצר סגמנטים מבטון, ואז ה-TBM עצמו יש לו מכונה, יש לו זרוע הרכבה בפנים, שמרכיבה, ולכן ברגע שהוא עובר יש תימוך. עכשיו יש הבדל בין TBM בסלע, שצריך לחרסם את הסלע, וכשהוא עושה את זה בסיבוב, הוא צריך משהו שיתפוס את הקירות חזק מאוד, כדי שיהיה לו קונטרה לסיבוב, לבין TBM שעובד בכל רבוי מים, בתל אביב, מתחת לתל אביב, וצריך לוודא שהמים לא פורצים פנימה, ומדביעים את כל מה שישנו. לכן כל החזית, כל הקיר הקדמי ב-TBM מתחת למים, הוא אטום, והפתחים שבו הם פתחים שהם נפתחים לתנועת האפר בצורה מאוד מאוד מבוקרת ובטוחה. יש מגוון שלם של TBMים ומעט מאוד יצרנים בעולם שעוסקים בזה, והם חייבים לקבל נתונים גיאולוגיים מדויקים כדי שהעבודה תהיה בטוחה ואמינה. זאת אומרת ש-TBM נבנה ספציפית לביצוע של קו אחד. אמת. עכשיו,
בדרך כלל, אם הוא גומר, אם ה-TBM יצליח לצאת בצד השני, לא כמו מתחת למאנץ', כי מתחת למאנץ' למשל, מי שרוצה, יש שם 2 TBMים ששוכבים בעומק אחרי 20 קילומטר. זה שמצרפת פנה ימינה, זה שמאנגליה פנה שמאלה, הם נשארו שם, ואת החיבור, את המאות מטרים שנשארו ביניהם, עשו בעבודה אחרת גם ידנית. אבל במנהרה בארץ, ה-TBM נכנס בצד אחד ויוצא בצד השני. כשהוא יוצא בצד השני, יצרן מגיע להסכם עם הקבלן, שהוא רוכש ממנו את ה-TBM המשומש במחיר כזה או אחר, נניח 10%, ומשתמש בחלק מהרכיבים שברי ניצול ל-TBM הבא. אבל ה-TBM חייב להיות מתוכנן לפרויקט ספציפי, לתנאים גיאולוגיים ספציפיים, לעומקים וכך הלאה. הוא לא TBM שנרכש בייצור המוני, ממש לא. ויצא בארץ באיזושהי הזדמנות לעבוד בכמה שיטות, זאת אומרת על מנהרה אחת שהיא ארוכה, אבל בשיטות שונות, שהצריכו עבודה בשיטות שונות? במנהרה אחת למיטב ידיעתי כן, מנהרת הרכבת לירושלים, מנהרה מספר 3, מכל מסיבות אי אפשר היה להוציא את ה-TBM בצד השני, הצד הקרוב לירושלים, ועד עשו את רוב המנהרה מצד אחד עם TBM, מצד השני באו בשיטת קידוח ופיצוץ מבוקר, הגיעו למקום שבו היו צריכים להיפגש ב-TBM, הרחיבו את זה למין אולם קטן, התקינו בו אגורן, ואז שה-TBM הגיע, האגורן פירק חלקים והוציא אותם החוצה. היה לשם שיקולים, בוא נגיד תעבורתיים, שיקולים אחרים, אבל בדרך כלל משתדלים, אם רק אפשר, לצאת עם ה-TBM לצד השני, ואז אפשר לנצל אותו. היה אפילו מקרה אחד, במנהרה הראשונה, על יד מודיעין, ש-TBM נכנס, פורק בצד השני, סובבו אותו, הרכיבו אותו מחדש, והוא עשה את המנהרה השנייה, הלוך וחזור. מנהרת הרכבת של הקו לירושלים. ליד איפה שכביש 3? על יד הכביש שפונה למודיעין. לפני שער הגיא. אוקיי. כן. לפני שער הגיא יש לה פנייה שהולכת לכיוון מודיעין, שם יש מנהרה מספר 1. אז יש לנו ככה עוד כמה דקות לקראת סיום, ומתוך ניסיונך בארץ ובעולם, אם תוכל לתת לנו איזושהי דוגמה או שתיים, לפרויקט מנהור, שהוא מהמיוחדים שאתה מכיר. לא רק תעבורה ורכבות או תשתיות, אלא משהו שהוא ככה יכול לתת השראה למאזינים. יש פרויקט אחד אדיר בנורווגיה, אצטדיון אוקי קרח, שבנוי מאולם חצוב במפתח 60 מטר. זה המפתח הגדול ביותר בעולם, שמכיל גם את המגרש וגם את כל האצטדיון סביבו. עד כדי כך חשוב שעשו סימפוזיון שלם שבו הציגו המתכננים השונים והקבלנים את כל הבעיות שקשורות בו. לעומת זה יש למשל בשוויץ פרויקט אדיר של מאיץ חלקיקים, פרויקט שעשו אותו בצורת מעגל מאוד מדויק והתקינו אותו ציודים ועושים היום מחקרים פיזיקליים מובילים. יש עוד פרויקטים מרתקים, למשל יש פרויקט שבארצות הברית וגם ביפן, שעשו גשר, בנקודה מסוימת עשו אי מלאכותי, נכנסו עם הגשר מתחת למים, באי המלאכותי, ויצאו בצד השני, זאת אומרת, כדי למנוע פגיעה בתנועת האוניות, היה קטע שעד קטע מסוים, עד גשר, וקטע מסוים ומעלה, האוניות עבדו למעלה, והמנהרה עברה מלמטה. זה פרויקטים חריגים. כן, בהחלט, אבל מזה אנחנו לומדים. טוב, ארנון, אנחנו למדנו המון בפרק הזה, איזשהו כלל אצבע שלך מהפן התכנוני או ההסתכלותי על פרויקטים של מנהור, משהו כזה שאפשר להעיר באלף למאזינים שניגשים או שמסתכלים על פרויקט כזה, מה מבחינתך הכי חשוב? לעניות דעתי הדבר החשוב ביותר זה מה שאני קורא המודיעין ההנדסי. הגיאולוג חייב לספק מידע הכי אמין והכי טוב. זה מחייב את הלקוח הממשלתי או העירוני או הציבורי להשקיע קצת כסף בקידוחי סקר, אבל כל קידוח נוסף שהוא עושה הוא משלם עליו כסף קטן מאוד מאוד, לעומת התקלות האפשריות אם הקידוח לא יבוצע. ואם יש לי מסר, זה מסר, תשקיעו הרבה מאוד בהשגת מידע לפני שאתם מתחילים לעבוד. כן, מודיעין נושא חשוב, כדי שאפשר לתכנן ולעשות ביצוע נכון. אני רוצה להודות לך, ארנון, שבאת ודיברת איתנו היום, נושא מרתק, הרבה פרויקטים שנפתחים בארץ עם הנושא הזה, אז אנחנו לוקחים איתנו משהו מפה היום, זה ללמוד, לדעת ולהביא מודיעין כדי לעבוד נכון.
ואנחנו נמשיך לעדכן אתכם על עוד דברים מעניינים בפרקים הבאים. תודה רבה. תודה רבה. מהנדסים בנייה, הפודקאסט הנכנס לעובי הקורה של ענף הבנייה, בהגשת אהוד לוי.